אז אנחנו ניגשים לגיל של משנה עד שנתיים, וגם אני אחר כך להחליק יעבור לגיל שנתיים עצמו, כי זה הנושא בעצמו, הגיל של ההתפתחות. אז כמו שאמרתי, אלוהים הוא ממש טוב, כי הוא נותן זמן לנו להיכנס לתור תפקיד של ההורה. אנחנו כבר מכירים את הילד, ילד כבר מוכר לנו, אבל בגיל שנה קוראים לו שינויים דרסטיים, גם בהתפתחות פיזית, רגשית, שכלי, וצץ מישהו חדש, שצריך להמשיך לגלות ולחקור מי זה, מה זה מאפיין אותו. והטעות שרובנו עושים, שאנחנו פשוט מגיל שנה והלאה נכנסים למוד של הישרדות בלבד. כי הילד מביא איתו כל כך הרבה צרכים, וכל כך הרבה דרישות, וכל כך הרבה נושאים כמו משמעת וזיהוי מיני, ודברים בתקווה ניגע ונתחיל לדסקס היום, אבל אנחנו רואים כנכון להדגיש את זה הרצאה שלמה, כי אי אפשר בלי דוגמאות, אי אפשר בלי להיכנס לכל גיל ולדבר על המשמעת ועל דברים האלה. אבל בוא נתחיל, בוא נצא לדרך. אז הילד בגיל משנה לשנתיים מאופיין בשלושה דברים. יש לו רצון, יש לו מרץ ללא סוף, אי אפשר להשוות עם מרץ שלכם, ויש לו את הרגשות בעוצמה שלא הכרתם. לא עד עכשיו, ואולי לא תכירו. והצורך שלנו בתור הורה צריך להתמודד מול שלושת הדברים האלה. להכיר ולדעת מה הוא רוצה, מה יעיל ומה לא, מה מפתח אותו בתור בן אדם, ומה זה דווקא מכניס אותו לסכנות. דבר שני, המרץ הזה, לדעת לאהוב את זה ולדעת לכוון אותו לסקייג'ול שלכם בעוצמה שמתאימה לו, לכם, בתור משק הבית. כי אם זה לא ילד אחד, ואם יש שני ילדים, בגיל שאחד הוא פעוט והשני רק נולד, אז באמת אתם נכנסים למשימה מאוד שואבת כוחות. וצריך פה עוד פעם, הזוגיות שיושבת ואומרת, אי אפשר פשוט לתת לחיים איכשהו לקרוא לנו. אי אפשר לתת לזה לסחוב אותנו ולהתיש אותנו, לרקן אותנו ולעייף אותנו. צריך לשבת ולחשוב מחדש בתור זוג. מה אנחנו עושים בהבנה שזה תקופה מאוד מאוד דורשת. מה הולך הצידה, מה בכלל לא נכנס לאופק, ומה אנחנו דווקא רוצים שייכנס. בזמן הזה שילד מתחיל ללכת והוא מגלה כוחות להפעיל עולם מסביבו בכל מיני צורות, הוא נכנס לבית ספר של החיים. איפה שכל דקה זה איזשהו ניסיון, איזשהו ניסיון במעבדה. מה יקרה אם אני אעשה זה וזה? מה יקרה אם אני אעשה דווקא נגד למה שאמרו לי? מה יקרה אם הצעצוע שלי נעלם? מה יקרה אם אני אקח מאחותי הגדולה משהו שאמרו לי לא, אבל אף אחד לא רואה? אז בעצם אני התגנבתי ולקחתי, מה יהיו התוצאות? השאלה מה יהיה, מעסיק אותו מהבוקר עד הלילה. ואתם צריכים לזהות את הנושאים שהוא בודק, את השיעורים שהוא מגיש לכם, ולהיות שם מורה מאוזן, רגוע, מבין שזה תקופה, ומוכן עם הבדיקות האלה, מוכן לפעול בהתאם. ועוד פעם האיזון, מוכן לענות לצורך שלו להתפתח ולדעת ולהכיר, ומוכן לאתגר הזה של לשים גבולות ולענות לו שוב ושוב ושוב, מי פה בסמכות, מי פה בשליטה, וזה שלא ההוא.
לא רק הורה אחד, אני כל הזמן מדברת על הורה אחד, אבל הכי חשוב ששני הדברים, או שני המרכבים יהיו בגישה מותאמת על ידי בני זוג. ולא רק, אם אתם משאירים את הילד עם מישהו במסגרת, אם החלטתם להכניס אותו למסגרת, או אם אתם מבקשים עזרה מתמדת, צריך להיות בדף אחד, כל אחד שיש לו חלק בחינוך של אותו ילד לאורך הזמן. אלא אותו מדען, כמו הילד שלכם, ידע למי לגשת בצורה מסוימת, בחלק מהיום מסוים, מה להגיד לבן אדם המסוים, והוא פשוט יעשה את העולם עשיר ממידע שהוא ייקח מכם, וזה יבלבל אותו. אז אתם צריכים לדעת מה האג'נדה של הילד הזה, מה נכון ומקובל ונורמטיבי לגיל ההתפתחות הזו, ומה תפקידכם. אז אם אתם לא מוכנים ולא ערוכים לשים גבולות ברורות, בצורה רגועה ותמידה, אתם תמשיכו את ההורות עם ילד שהוא טירן קטן, שהוא כל הזמן דורש, הוא כל הזמן עושה מניפולציות, הוא כל הזמן במרכז, ואתם צריכים ללכת על הביצים, כי אתם לא יודעים, זה כמו בומבה, איך להגיד, כמו מטען מתקתק, ואתם לא יודעים מתי הוא יתפוצץ. אז אבל אם אתם כן ערוכים ומוכנים, אז אתם לוקחים את האפשרויות האלה כאפשרויות לעצב את האופי, להעביר את הערכים בתור הורים שחשובים לכם, ולשרת בתור דוגמה, בתור הורה. כל הזמן שאלה שחזרה לאותן אמהות ששאלתי, שאלה חוזרת שהיא באמת בוערת ובאמת רוצה שיהיה איזשהו מענה, איך ללמד את הילד על אלוהים. מתי להכניס את ההרכב הרוחני, באיזה צורה, באיזה אופן, מה מתאים לכל גיל. אני אומרת שהדבר הכי חשוב בתור מטרה של ההורה, זה ללמד את הילד שלכם תיאולוגיה סיסטמטית. מה זה תיאולוגיה? תיאולוגיה זה מה אני חושב על אלוהים. זה תרגום, זה ההגדרה מה זה תיאולוגיה. תיאולוגיה, מה אני חושב על אלוהים. אז אם אתם רוצים לדעת ולעבוד על מה ילד שלכם חושב על ילדים, הוא לומד את הדברים האלה לא בגיל 3-4 שאנחנו עושים אסיפות בערב ויושבים בתור משפחה לקרוא כתובים, שאין שום דבר רע בזה, ולא בזמן בשבת שאתם מגיעים לקהילה ולומדים לא, הוא מתחיל ללמוד מי זה אלוהים מאז שהוא נולד. הבן אדם שלוקח אותו לידיים ונותן לו ביטחון, חום, אהבה, מענה, גבולות, הוא מלמד את הילד מגיל 0 על מי זה אלוהים. כי אתם בתפקיד להדגים את האלוהים במיטב יכולתכם. אף פעם לא תהיו יכולים להיות ההורה שהוא באמת הורה האלוהים, אתם תדעו ולא תהיו מושלמים, אבל העקרונות והערכים, במה אתם נותנים כמענה ואיפה אתם עושים גבולות, אתם מייצבים את התיאולוגיה, שזה אומר מחשבה מה ילד שלי יחשוב על אלוהים, בכל המצבים, לא רק בערב. בטיול שלכם איתו, יד ביד, ולשים לב שלו לאיזשהו פרח. או להתפלל בספונטניות באוטו, שאתם רואים גשם וברקים. או להסתכל אליו ולהגיד באיזה צורה מדהימה אלוהים יצר אותך עם חוזק וזה והתכונה הזו. עם מצבים קשים אם איבדתם את העבודה, או גנבו לכם אוטו מהחצר, במקרים כאלה, אם הורים יודעים להעביר איך הם מתמודדים עם זה, זה שיעור הכי טוב על תיאולוגיה, אמונה ומי זה אלוהים. אם אתם העברתם והראיתם לו מה אתם חושבים, אם עניתם לו על שאלה מסוימת, אם הגבלתם את החופש שלו או רצון לשלוט בגבול מסוים, אתם מלמדים אותו ערכים
ללא זמן מוגדר, מוקצן, קטן, ובוודאי שזה טוב לשבת סביב שולחן ולקרוא מהכתובים. בוודאי שזה טוב להיות ליד הילד לפני שהוא הולך לישון, כי זה הזמן שהוא שואל שאלות וזה הזמן לקרוא סיפורים. אבל ההליכה שלכם והשיעור שלכם והמסר שלכם והסיפור שלכם על אלוהים צריך להיות ממושך מהשחר עד שהוא הולך לישון. קנייה לסמכות למשל. כן. אז בתור ההורה, כאילו, אני יכול ללמד את הילד שלי שזה חשוב. מצד שני, לדבר עם מישהו בטלפון ופשוט להגיד מה שבא לי, מה שנהוג בעולם. כאילו, אנחנו לא שמים על הממשלה הזאת וככה וככה, או איזשהו מאמן בחוג של ילד זה או אחר. כאילו, אז באמת, איך אנחנו מתייחסים אחד כלפי שני בתור בעל ואישה? אם יש פה קנייה בינינו ודברים כאלה, אז עוד פעם, בשלב הזה במיוחד, ילדים כל כך חכמים והתנהגות שלנו, מה שאנחנו מודלין, speak volumes, כאילו, הרבה יותר ממה שאנחנו מנסים להגיד להם. אז לזה לשים לב. ואיך לדעת על מה לעבוד עם הילד, לראות מה הוא עושה. המעשים שלו מדברים ווליומס, מהבוקר עד הלילה, עם מה הוא מתעסק, מה הוא בודק. אז בצפייה, בהרגלים שדיברנו עליהם, על מיומנויות, לראות איך הוא משחק עם הילד בגיל שלו, איך הוא מתייחס לאחות, איך הוא קולט את מה שקורה צלילים ואווירה בבית, כל זה יעבור אליו. לכן אנחנו אמרנו שהורות זה להסתכל על עצמכם בפנים ולהגיד מה בי ומה אני עדיין צריך ללמוד בהתנהגות שלי, בתגובות שלי למעשה של הילד שלי, ולאזן את זה טוב טוב עם הערכה, עידוד, בנייה של מישהו בתור מי שאלוהים בנה אותו, ובלשים גבולות, לספר לו שיש פה סמכות, וסמכות זה לא הוא. זה הכי קריטי בגיל משנה לשנתיים והשנתיים. וההצגות שלו יבואו בעוצמה. אומרים שהגיל מבערך 18 חודשים עד סוף שנה השנייה שלו, זה מאוד מאוד דומה לזמן של טינג'רים. אותו דבר קורה לילד בתקופה הזו. זה ממש ההכנה שלכם ושלו לתקופה של התבגרות הורמונלית וזה בגיל מאוחר יותר. טעימה כזו. אבל זה מאוד מאוד דומה, כי הילד מתפתח בצורה כל כך דרסטית והרגשות שלו הם כל כך לפעמים לא נשלטים, והבדיקת הגבולות שלו הם כל כך דומים לנער. ההבדל שתוך כדי, אם אתם באמת עושים עבודה של הורות כמו שצריך, בזמן ההתבגרות אתם צריכים לתת להם להשתחרר ולהיות עצמאיים יותר ויותר ויותר, ובגיל שנתיים אתם צריכים לצמצם את האפשרויות שלהם, כי כל הזמן הם יבדקו מה קורה אם. ולמה קורה אם צריך להיות מוכנים וערוכים, תמידים ורגועים. כי אם אנחנו נתעצבן, ואם אנחנו נצעק ונצרוך, אז לא הבנו מה התפקיד שלו ושלי, ואם כן, אין סיבה להתעצבן עליו, יש סיבה לחנך אותו. מה זה לחנך? סשה דיבר שלחנך זה חניכיים וחך. נורא מעניין שהדבר הזה בסוס ובאונייה שמים בחך. ואז מי שבאמת שולט ברצועה הזו, בחך של הסוס, הוא יכול להוביל לסוס לאן שהוא רוצה. אותו דבר עם אונייה. אז זה מאוד מעניין שבתור לחנך, זה לתת לו, לגרום לו לרצות, להתפתח לכיוון שלשם אלוהים רוצה שהוא ילך. אז זה מחזיר אותנו לתקופה הזו. אי אפשר לא לגעת על נושאים כמו אכילה או שינה
או המשחק החברתי. מה שיש לי להגיד על אכילה זה מתחיל מגיל 6 חודשים ולא נגמר אף פעם. אם לא תוכלו לחנך את עצמכם בגישה, מה זה נכון לילד שלכם מבחינת האוכל, המאבק והקושי ימשיך לאורך כל השנים, ובסופו של דבר ילד יצא מבולבל מאוד, מתי טוב לאכול, מה טוב לאכול, ועם מאבק יומיומי כמה פעמים ביום על אותו דבר. דבר שצריך להדאיג אתכם ולוודא את זה עם רופאים, כשאתם הולכים לטיפת החלב או לבדיקת הרופא, שהילד שלכם ממשיך לגדול בגרף פלוס מינוס שיש להם במשרד. הוא לא יכול להיות על הגרף, אבל הוא סביב פלוס מינוס באיזשהו כיוון. אם גדילה שלו, פיזית וזה, לא מדאיגה את הרופא או טיפת החלב, אתם צריכים להשאיר את החופשיות של הילד לבחור כמה הוא אוכל בידיים שלו. אל תיכנסו למאבקים של צלחת נקייה. אם כן, תשימו 2 אפונות ואז היא תהיה נקייה. כי זה יותר לחנך את עצמי ואיך אני מתייחס לאוכל, כי בעצם יש פה אצל כל הורה, ואני אחד מהם. אני גדלתי אצל הורים שפשוט חייבו לאכול, כבר לא לדבר על הסבים וסבתות, העניין והנושא של אוכל זה היה בעייתי, אז אני יודעת על הורי, ואני יודעת שנלחמתי עם זה כמה שיכולתי בגידול הילדים שלי לא להכריח לאכול. כי רצון להכריח לאכול הוא בעצם המקור שלו בשני דברים. הדבר ראשון מפחיד אותי אם הוא אוכל מספיק, וההורות מבוססת על הפחד, זה לא הורות טובה. אז השאלה היא יותר כלפיי, היא חוזרת כלפיי, מה היחס שלי לגידול הילדים? זה מתחיל או בכביכול מסתיים באוכל, אבל זה בסיסי ועיקרי ביותר איך אני מתייחסת, עד כמה אני סומכת על יכולת של הילד לדעת מתי הוא רעב, כמה הוא רוצה לאכול, ולשלוט בזה, ולא להיות או מושפל, או להכריח אותו, או לתת לו כל הפינוקים וכל האוכל שהוא רוצה. אז העבודה מבחינת האכילה זה הרבה יותר על ההורה ממה שעל הילד. אם רופא שלכם וטיפת חלב לא מודאג מיכולת ההתפתחות שלו, מקצב התפתחות, תאמינו, שום ילד לא יריף את עצמו למוות. לא קרה כזה דבר. ילד יאכל כאשר הוא רעב, ילד יאכל כמה שהוא רוצה לאכול, אם הוא לא רוצה לאכול, אם הוא רוצה לפספס 2 ארוחות, או לפעמים לא לאכול יום שלם, זה נורמטיבי, זה בסדר, כי הם מוציאים המון אנרגיה, ולפעמים באיזשהו גיל, במיוחד בשנתיים, הם עוברים למוד של מיל אחד ביום. ולנו זה מדאיג, קודם כל יש פחד, האם הוא מקבל מספיק, ואם אני לא אתן לו, אולי הוא לא יאכל 2-3 ימים, אבל בגלל הפחד אני אפילו לא מנסה לבדוק אם הוא לא יאכל ל2-3 ימים, בדרך כלל אין כזה דבר, במיוחד אם אין לו נשנושים או דברים שהוא יכול to pick up אצל מישהו אחר. אז זה משהו אחר. אז אם הוא בסביבתכם ואתם יודעים ואין סיבה לדאוג, צריך לדעת לשחרר שיכולת לאכול, יכולת לישון ויכולת לעשות צרכים, זה רק בידיים של הילד. אם אני אתערב ב3 דברים האלה, באכילה, בלגרום לו לישון ובלראות שהצרכים מגיעים לפי הסקייג'ול, אני עושה משהו לא נכון. זה יהיה מאבק תמידי שאני אף פעם לא אנצח, כי יהיה לי מרירות, יהיה לי אלבון, יהיה לי כעס, אני לא צריכה את זה, יש לי כל כך הרבה דברים להתפקס עליהם אחרים, אז אמהות כמוני, אני לגמרי הייתי שם,
ואני כן הצלחתי וניצחתי את הדבר לא להכריח. הילד לא יריב את עצמו, והדברים, אם הוא לא אוכל או משהו ליותר מדי זמן ויש לכם דאגה ספציפית, לכו לרופא. תבדקו שהוא לא חולה או לא סובל ממשהו. אם רופא לא מודאג, עזבו את זה. וזה ממש מגיל 6 חודשים עד שהוא יצא מהבית שלכם. תחזרו, וזה לא תבחרו את המאבקים. choose your fights. No, זה פשוט לעבוד, ואמרתי, סיבה ראשונה שאני דואגת זה פחד. סיבה שני אצלי אישית הייתה, אם הוא לא יוכל, אז אני אוכל את זה, כי הוא יהיה לא מרוצה, לא מתנהג יפה. אני לא אוכל להמשיך ליהנות בסביבה של האורחים או בנסיעה. אז הפחד על הדברים, הסלף אגואיסטיק שלי, גרמו לי להכיל אותם בכוח, בצורה מסוימת שבאמת נלחמתי נגד זה. יותר טוב לתת לו לבכות ולחזור מהאורחים, או to do the U-turn ולחזור הביתה ולשים אותו לישון או זה, ממה שלהתאבק עם זה שנה אחרי שנה, כדי שיהיה לי נוח, הוא צריך לאכול. אחרת הוא יקלקל לכל הבילוי, הוא לא יהיה שמח. זה פחדים שלי שאני צריכה להילחם נגדם. ותאמינו, ילד יעריך את זה. ואם הוא לא strong will, והוא כן אוכל כל מה שאני מכניסה בכוח, בדרך כלל הסבתא, האמא שלי עשתה את זה, אז אני לא אלמד אותו מתי להפסיק לאכול. ואז הוא ניגש לאוכל כל פעם שהוא לא באמת רעב, הוא יחפש באוכל משהו אחר. אז האוכל, אם אתם צריכים עזרה, תפנו בבקשה לייעוץ, למפגש 1 או 2, תדברו, תסדרו את העולם פנימי שלכם קודם, ותראו שהילדים ירוויחו מזה בגדול, וזה יסיר מכם משקולת ענקית. שינה, אותו דבר, אבל זה קשור יותר לזוגיות. יש זוגות שמרשים לילדים לישון במיטה שלהם מגיל 3 חודשים, אם לא 0, עד אין סוף. אם זה מתאים לשני בני זוג, והמיטה שלכם welcomed, אורחים צפויים ולא צפויים ובכמויות, זה בסדר גמור. אי אפשר להתווכח עם זה, אם זה לא מפריע לזוג. אם זה מפריע לאחד מכם, ובדרך כלל זה גבר, כי הוא רוצה חיים אינטימיים, והוא רוצה להיות לבד במיטה, לפעמים זה אימא שרוצה לישון טוב וזה. כמה שאתם מתחילים את זה מאוחר מדי, יהיה לכם קשה יותר to claim your bed back. כי צריך לעמוד שם עם הילד שיש לו כבר הרגל של שנה וחצי, זה הרבה יותר קשה לשבור ממה שלעשות את זה בהתחלה. אם מתאים לכם, תעשו גבולות ברורים. זה מיטה שלנו, זה מיטה שלך, ואתה נרדם שם, אנחנו נרדמים פה, ואתה לא נשפך פה על השפה או על ידי כל הזמן, או במיטה שלנו, אלא אם זה לא מפריע לכם. זה בריא לילד לדעת להירדם לבד. זה יהיה בריא לכם לקחת סופש לפעמים ולהשאיר מישהו ולא להרגיש שאם אתם לא שם, העולם של הילד יהפוך, כי הוא בחיים לא הלך לישון בלעדיכם. אתם יכולים לצאת עם החברות, כי אם הבעל לא יודע לשים אותו לישון, זהו, אתם כלואים בבית כלא לבערך 3-4 שנים, ויש לכם עוד ילדים ועוד ילדים ועוד ילדים, אז אתם אף פעם לא יכולות לצאת לבילוי, כי אף אחד חוץ ממך לא יכולה להשכיב אותו. לבחור זה בשבילכם, אנחנו לא עושים בחירות בשבילכם, מה שמתאים לכם, תבחרו, ואז תהיו עם זה, כי יש נטייה. לבחור ולצפות שזה יהיה מושלם. לא, יהיו מינוסים ופלוסים פה, יהיו מינוסים ופלוסים פה. אם בחרתם את זה, תתמודדו עם זה. אל תתלוננו על זה שאתם אין כוח ואין זה. ואם אתם בחרתם בזה, תתמודדו עם זה. לגבי השינה, לפעמים ילד יכול לראות חלומות סיוט. האם גם שם להשאיר ולא לגשת? לא ולא.
בגיל שנה וחצי עד בערך סוף שנה שנייה, כן ילדים רואים סיוטים, צריך לגשת אליהם, לא צריך להשאיר אותם, צריך לקחת, להרגיע, להתפלל איתו, להגיד שאלוהים שומר. עד כמה שאפשר, כי בינתיים ילד מאתגר להבין שחלום זה לא ריאליטי. אתם יכולים להגיד לו שזה לא באמת קרה, זה קשה לו לתפוס את זה, אבל אתם צריכים להרגיע אותו, להישאר עד שהוא נרדם, אולי לפעמים מדי פעם לאפשר לו לישון איתכם, אבל לא לסגת מהגבולות שעשיתם כאשר הוא לא רואה את הסיוטים. כי תגלו לדעת שילד יחזור לילה אחרי לילה ובכל רגוע יגיד ראיתי חלום סיוט, אחרי חצי שנה שהקשבת, שמתם אותו לישון, אז לא. איפה שבאמת צורך לבחון ולהיות שם עם כל הסבלנות, חום ומסירות ושירות, ואיפה שאתם מרגישים ואתם לגמרי יודעים מתי הוא אומר לו אמת, שם להיות מאוד רגועים עם המצפון, להגיד מתוק, אתה יכול, אנחנו משאירים דלת טיפה פתוח, יש אור, אני ואבא פה, אבל אתה צריך לחזור לישון, ולא להגיד שיקרת, לא ראית חלום סיוט, לא, פשוט לשים אותם גבולות שעבדתם עליהם עד עכשיו. אם ילד חולה ומגיע אצלכם למיטה, בוודאי שאפשר לעשות יוצא דופן ולקבל אותו ולפגוש את הצורך, אבל אם מאז הוא כל הזמן אומר שכואב לו בטן וכואב לו שם, להפעיל את השפיות שלכם ולדעת לבחון מתי כן ומתי עוד הפעם גבולות, וגבולות זה טוב. ילד שיודע שיש גבולות ומשאירים אותו לסדר את הלא נעים שלי, לבד בנוכחות של בית שאוהב, מעניק, מחבק, הוא ילד עצמאי יותר, לדעת להרגיע את עצמו במצבים הרבה יותר לא פשוטים, כמו בגיל שנה וחצי, שנתיים. אוכל, שינה, פחד מזרים, בערך לקראת שנה ראשונה, עד בערך שנה וחצי, שנתיים, ילד יכול לפתח חרדת נטישה. לדעת שזה נורמטיבי, לא להיות מופתע, לא להגיד לאחרים, לא יודעת מה קרה לו, כי בדרך כלל בקהילה במיוחד אומרים, מה הוא היה כזה ילד חברותי, הוא בא אליי כל פעם, או דודה שמגיעה, מה קרה לו? להסביר שהתפתחותי זה נורמלי, אתם לא צריכים לא להתנצל, לא לרצות את הדודה או החברה, ולדעת שזה נורמטיבי, ולדעת שאתם צריכים לתמוך בו בתקופה הזו, ובכל זאת האיזון אומר שגם לא לתת לו to cling on you forever. אם אתם רוצים מדי פעם לצאת בתור זוג, או כבן אדם לבד ייחודי עם בנות, ואתם רוצים שהבייביסיטר יכול להישאר איתו לזמן מה, פעם בחודש, אז אתם צריכים להרגיל את הילד ועצמכם ואת הבייביסיטר למצב שאתם עוד לא באמת זקוקים לזה, וצריכים את זה ככה. תזמינו את הבייביסיטר או דודה או סבתא, תישארו איתה 40 דקות, תיתנו לילד הרגשה של ביטחון חוזר, שלא שהם נכנסו לדלת ואתם יצאתם והוא בבעלה, כי חרדה שלו היא אמיתית, אלא אם אנחנו נשארים, אנחנו מבלים זמן ביחד, הכל בטוח, הכל טוב, אתה תתמודד, ובלי to sneak out, להיפרד, לתת לו לבכות לזמן מה, אבל קודם להיות איתו 30-40 דקות, ולצאת. ואתם תראו שהבכי הזה הוא יהיה רגעי וקצר, כי לא נעלמתם לו משום מקום ובפתאומיות, אבל נתתם לו גם מה שהוא צריך לאותה תקופה, והזנתם את זה שעדיין יש צורה להתמודד עם זה.